שלום, ערב טוב. אני איריס סגב, מראש פינה, המושבה הגלילית, השורשית, ההיסטורית. שם נולדתי, גדלתי והתחנכתי, ואת ביתי ומשפחתי גם הקמתי שם. כבר מגיל מאוד צעיר לקחתי חלק פעיל בטקסי זיכרון. בכיתה ג' או ד', מישהו גילה את כישורי הקריינות שלי, וקיבלתי בגאווה גדולה את אותו שיר לקרוא מדי שנה. הנה מוטלות גופותינו שורה ארוכה ארוכה. פנינו שונו. המוות נשקף מעינינו. עינינו נושמים. קווים נגוהות אחרונים, והערב צונח בהר. גדלתי והפכתי להיות רכזת התרבות של ראש פינה של המושבה, עורכת הטקסים, ועצמי בחרתי את הקריינים, את הזמרים, את הנגנים, את הטקסטים הכי יפים ומרגשים. ושוב מישהו קרא, לא אני, את השיר הזה של חיים גורי, הנה מוטלות גופותינו. ראה אמותינו שכוחות ושותקות, וראינו חונקים את בכיים, ומפץ רימונים מקרוב ודלקה, ואותות מבשרים שערה, האומנם תטמינונו כעת? והנה אני, אחרי עוד שנים, והמילים של השיר הזה, ראה אמותינו שכוחות ושותקות, הן אני, נמרוד, בני, בחורי, יפה התואר, מלא תבונה, אוהב האדם והאדמה, נהרג במלחמת לבנון השנייה, באוגוסט 2006. המילים, קווים נגוהות אחרונים, והערב צונח בהר, הופכות להיות המילים שלי. הערב שלי צונח בהר שלי, ובתוך החושך הזה אין בוקר ואין יום, ואני מבינה פתאום, אני מבינה שזאת הייתה ההצגה הטובה בעיר. המשמעות האמיתית הסתתרה לה אי שם. הנה מוטלות גופותינו. זאת לא הצגה, זה לא תפאורה לטקס יפה ומרגש. הנה מוטלות גופותינו. מה לא מבינים פה? ואיך אני לא הבנתי? והערב שלי תמידי, וטעם החיים נלקח, אבל החיים ממשיכים הרבה אחרי שהטעם נלקח מהם. ובתוך החיים חסרי הטעם קוראים דברים ומבינים דברים. וזה קרה לי כשאני ראיתי סרט שהוקרן בטלוויזיה, סרט תיעודי בשם לב מג'נין. אולי ראיתם את הסרט הזה. זה סרט על אסמאעיל חטיב, אב לשישה ילדים מג'נין, שחיילינו הורגים את בנו הצעיר, הקטן, אולי בן 11 או 12, ואסמאעיל חטיב מחליט לתרום את איבריו של בנו הקטן לילדים ישראלים. בסרט ראיתי, הסרט עוקב אחרי שלושה ילדים שנתרמו מאיבריו של אחמד חטיב, ויש ילד אחד בדואי מהנגב, ילדה דרוזית מפקיעין וילדה חרדית מירושלים. הסרט הדוקומנטרי הזה מטלטל אותי, והדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה להודות לאסמאעיל חטיב. לא ידעתי איך מגיעים אליו, איך שולחים מכתב לג'נין, לך תשלח מכתב מראש פינה לג'נין. ואז הפנו אותי אל בומה ענבר. בומה, אב שכול, אב של יותם, זיכרונו לברכה,
ולמדתי שהוא היה גם המייסד של של הערב הזה, שיש לי זכות כל כך גדולה לדבר פה היום. בומה גם עזר לי להעביר את המכתב לאסמאעיל חטיב, וגם סיפר לי על פורום המשפחות השכולות הישראלי-פלסטיני למען פיוס, סובלנות ושלום. והבנתי מיד שזה מה שחיפשתי, הפורום הזה, שהדרך היא הדרך של התקרבות והידברות אחד עם השני. מאז עברו 4 שנים. בשנים האלה הכרתי את הכאב הפלסטיני, את השכול של האנשים מהצד השני, שלא היה שונה שום דבר מהשכול שלי. והכרתי גם את האבל שלי. הבנתי שאין לי שום דבר נגד הלוחם שהרג את נמרוד בני, אבל יש לי הרבה נגד אותם שלא עושים דבר בשביל למנוע את החללים הבאים. 4 שנים האלה שאני פעילה בפורום המשפחות השכולות הישראלי-פלסטיני, לא פשוטות, לא קלות, מייאשות ברמה הפוליטית הציבורית, וזה כולל את מערכת הבחירות האחרונה שהייתה, נתנה לי הרגשה של קצת ריחוק אפילו מדרך השלום. אני, מאוד קשה לי כשאומרים לי שאין פרטנר. אין פרטנר, אז מה נעשה? נלחם? נלחם עוד פעם? נלחם עוד פעם ועוד פעם? או שננסה לדבר עוד פעם, וננסה לדבר עוד פעם, וננסה לדבר. נדבר. אם אין פרטנר, אז בואו נלחם בו. נמשיך להסתובב ברחובות של הפלסטינים ולהפחיד את הילדים שלהם, שהפכו להיות בעצמם לא פרטנר תוך זמן קצר ביותר. נמרוד נהרג לפני 8 שנים, כמעט 9. רק 4 שנים אני בפורום המשפחות השכולות. רק 4 שנים, כי לא ידעתי על הפורום הזה קודם. והיום אני כאן כדי לחסוך, לנסות לחסוך מאנשים אחרים את פקיחת העיניים האכזרית כל כך שאני עברתי. אני רוצה לספר לכם שבעלי חזי היקר לא יכול להיות פה היום, כי הוא לוקח חלק בטקס שלנו בראש פינה, הטקס המקומי, הקונבנציונלי, שחלק מהטקס מוקדש לנמרוד הערב. אבל אני בחרתי להיות כאן, ואני חושבת שכל מי שאיבד או שלא איבד צריך להיות כאן כדי למנוע את החלל הבא, את השהיד הבא. יום הזיכרון לברק. ושוב ישבתי באזור הרחמים המיועד למשפחות השכולות. ושוב המילים בטקס יום הזיכרון בגן החמישה בערד היו לא רלוונטיות. ראשת העיר ערד, שם גדלתי, אמרה שהיקרים שלנו הם גם היקרים שלה, שזו מדינתנו, שהאויבים שלנו עדיין סביבנו, ועלינו להיות נחושים וחזקים מולם, שעדיין המלחמה נמשכת. ואצלי בראש יש רק צעקות. מספיק, שטויות. דם החיילים הוא זול למנהיגים שלנו. בכלל דם הוא זול למנהיגים שלנו. יש דרך אחרת. מזמן הייתה. שעה קודם, כמו בכל שנה, הלכתי לקבר עם משפחתי, בעלי ובניי, שמעולם לא הכירו את אחי. על ידו קבורה אמי, מתה מלב שבור. חלתה בסרטן 3 שנים אחרי מותו של בנה הבכור והיחיד. רק בת 45 במותה. המשפחה, מה שנותר ממנה, התפרקה. נשארנו 3 אחיות ואב. האבא התחתן מיד עם אישה שלא רצתה לראות או לשמוע על המשפחה שלנו, ואת אבא ראינו פעמיים בשנה מאז. אחיותיי נכנסו לריב ולא ידעו איך לצאת ממנו למשך שנים. לא זכינו להעניק לילדינו סבא וסבתא.
כשמאבדים ילד, הכל נהרס. אח שלי, ברק, נולד להורים צעירים ברחובות. בדיוק שנה לאחר מכן נולדתי אני, מתנת יום ההולדת שלו. חגגנו את כל ימי ההולדת ביחד, היינו קרובים מאוד, אולי אפילו קרובים מדי, עם כל החברות והקנאה שקשורה לאחים כמעט תאומים. שמחתי כשהתגייס וסוף סוף נתן לי להיות הבחורה בבית. ואז, ביום הזיכרון לשואה, חזרתי מבית הספר וראיתי שורת מכוניות מחוץ לבית. הבית המה אדם. בהיסטריה חיפשתי את אמא, והיא סיפרה לי שאח שלי, שברק, מת בצבא. לא ייתכן, אבא נלחם במלחמת יום כיפור 7 חודשים וחזר חי. אז איך זה? שללא מלחמה, האח מת? את רגע ההודעה אף אחד אף פעם לא שוכח. כמה ימים לאחר מכן אמרו לנו שהוא התאבד. השאיר מכתב לאמא. ילד בן 18, שלא ידע לומר, אני לא יכול להיות פה יותר. לא רציתי בנים. נולדו לי 3. התגייסו אחד אחרי השני. בכל פעם 3 שנים של ציפייה להתקהלות על יד הבית. למדתי ונסעתי לארצות הברית לעשות דוקטורט. את עבודת השדה עשיתי כמורה בבית ספרו של אחמד דרוויש, אחיו הבכור של מחמוד. רציתי להכיר טוב יותר את שותפיי למדינה, הפלסטינים אזרחי ישראל. ידעתי תמיד שאני רוצה לעשות שינוי בחברה, אבל אני בעצמי הופתעתי כשבגיל 30 ומשהו, בשובי ארצה, נקלעתי בפעם הראשונה בחיי ליישוב בדואי לא מוכר, לא רחוק מביתי שבנגב. כאילו לא היה שם תמיד, לידי. רק אז הבנתי לראשונה את עוצמת הרוע של המדיניות אשר הייתה אמורה לייצר לי מדינה יהודית. נושא הכפרים הבדואים הבלתי מוכרים נהיה לאחד ממוקדי החיים שלי. לימדו אותי צניעות, להקשיב ללב ולכאב של האחר, לאפשר להם להוביל אותי בדרכם. זכיתי בכך שמעגל החברים שלי כולל יהודים וערבים ללא הבחנה. מקרוב כל כך אדם נהיה אדם, ללא משמעות לקבוצה האתנית שלה הוא נולד. במלחמת עזה הראשונה, אני יודעת שנתנו לה שם מבצע עופרת יצוקה, אבל אני קוראת לה בשמה האמיתי, מלחמת עזה הראשונה. הכניסו את הבן הראשון, יותם, לתוך הרצועה. במשך כמה שבועות שנמשכו כמו נצח, לא שמעתי ממנו. בסיוטי המתמשך חוויתי את יום ההודעה, שוב ושוב ושוב. מצאו אותי הכתבים. אחת שבאופן קולני מתנגדת למלחמה וגרה בעוטף, ועוד יש לה בן, חייל במלחמה, ראיינו אותי. בת משפחה קרובה אמרה לי, איך את יכולה לדבר ככה נגד המלחמה? האנרגיות שלך יגיעו לאותם, הוא ייפגע בגללך. לילה-לילה הייתי שוכבת ערה, חושבת על הבן שלי, איפה הוא? מקווה שייפצע קל וייצא משם. חושבת על כך שיש בידו נשק, שישמור על עצמו. וחושבת על האימהות האחרות, שם, מעבר לגבול, ולילדים שלהם אין נשק, ואין ממד, ואין לאן לברוח. במלחמת עזה השלישית כבר גרנו בכיסופים מיישובי הגדר, וכבר זכיתי בבת, והיא בת 3. ואני וכל האימהות של הגדר ברחנו מהילדים שלנו למרכז הארץ. שם האנשים טובים אפשרו לנו לעבור את המלחמה בלי הפחד של הטילים שבאים לפני ההרתעה. מצאתי שאין ביכולתי, לא חשוב כמה אני מנסה, להעביר במילים את הזוועה של הפחד של חיים ביישובי הגדר. את התושבים, את הבתים של תושבי חאן יונס אני רואה מהבית. בימים אביביים זה נראה יפה על רקע הים. ובמלחמה, מהבית ראיתי רק פחד. בום! הנה עמוד העשן, אחד נפל אצלם. בום! הפעם אצלנו. בום! איפה? מי נהרג הפעם? בחוג בית, כדוברת של עושים שלום, אמרו עליי שאני נס. איך ייתכן שאדם ממשיך להחזיק ברצון לשלום והיא חוותה כך מלחמה? ואני חושבת,
איך אדם יכול לחוות כך מלחמה ולא לזעוק לשלום? אני לא אחזור לימי הזיכרון בערד. את מקומי אני מוצאת כאן, איתכם, עם אנשים שמתעקשים לייצר יחד עולם אחר. תודה. תגידי, קטן, קטן.
We'll be right back.